למאזיני רשת ב' שלום. היום יום שלישי, ט' בתשרי, ערב יום הכיפורים, תבשין, עין ג'. השעה כעת 1:05, ואנו בתחילתו של משדר מיוחד, המבקש להתמודד עם קובץ מסמכים חדש מוועדת אגרנט, קובץ הנוגע למלחמת יום הכיפורים, ואשר הותר לפרסום בשבוע שעבר. למען הסר ספק, נזכיר למאזינים כי המדובר בוועדה אשר התכנסה לפני 39 שנה, ואשר העדויות שהובאו בפניה לא פורסמו במלואן עד עצם היום הזה. עובדה זו לבדה מעלה שורה של תהיות מוסריות וביטחוניות, ואנו נעסוק גם בהן במהלך שעת השידור שלפנינו. קיבצנו באולפן רשת ב' בתל אביב וזימנו אל קווי הטלפון שורה של היסטוריונים ושל חלק מן המעטים שנותרו עמנו ואשר עמדו במרכז ההתרחשויות ההן הממררות את חיי האומה הישראלית קרוב לארבעה עשורים ואינן מרפות. מטעם זה נכנה את המשדר הפצע שממען להגליד בעקבות ועדת אגרנט. עורך ומביא לשידור גיל ליטמן, ואימו בהפקה יגאל בוטון וחדווה אלמוג, באולפן בירושלים. באולפן בתל אביב נורית אופיר, ונתב השידור יבגני לזרוביץ'. אני יצחק נוי. נתחיל. שלום לך, שלמה נגנימון. שלום רב, צהריים טובים. אכן, אכן. קודם כל, תרשה לי להציג אותך למאזינים. שלמה נגנימון, מיודענו, מופיע הרבה בשידורים, ובצדק גמור, הוא עיתונאי, פרשן פוליטי, חוקר תולדות היישוב והמדינה, כתב שורה ארוכה של ספרים בנושאים האלה. אזכיר אחדים מהם, אלטלנה, תמוז בלהבות, על הקור בעיראק, תקווה שנהרסה. שקרסה, נהרסה, זה די קרוב, תסכים איתי. על הסיפור הקורדי, היחסים בין ישראל והקורדים, ומה שנוגע הרבה יותר לענייננו, סבירות נמוכה שיצא לאור ב-1982, שעוסק כמובן בנושא שלמענו התכנסנו כאן באולפן, והוא מלחמת יום הכיפורים, או ליתר דיוק, אותה קונספציה שכן יצאו למלחמה, לא יצאו למלחמה. אגב, כדאי עוד לציין, וזה בהחלט קשור לענייננו, ולמען הגילוי הנאות, שבשנים 1978-80, בעת המסע ומתן עם סדאת, עם מצרים, היה שלמה נגדימון יועץ התקשורת של מנחם בגין, ראש הממשלה. טוב, שלמה, after having said all that, כמו שאומר האנגלי, על מה הייתה המאומה בימים האחרונים בתקשורת? אתה יכול לבאר לנו? אם אני רוצה להסתפק בצמד מילים, אני אומר, אינני יודע. עכשיו, למה אינני יודע? קודם כל, אני לא יודע אם צריך בכלל לשלוח ברכה לארכיון צה"ל על שפרנס את מדינת ישראל בסיפור הזה שאתה מתייחס אליו בסוף השבוע שעבר. א', מפני שנדמה לי שהדברים ברובם ידועים, ומותר לי לקחת איזושהי זכות, אני פרסמתי את חלק גדול מהם ב-1989. אז להפוך את זה כאילו לדבר חדש, נו. דבר שני, בצורה של מחזור נאמר. בסדר. דבר שני, נדמה לי שהרושם הוא שארכיון צה"ל נכנס עכשיו לאמביציה של חשיפה עקב מדיניות הננקטת באחרונה על ידי גנזך המדינה. לשלוף מסמכים מתוך תיקים חסויים, חסויים בפני מי? בפני חוקרים. ולספק כותרות לתקשורת לסוגיה. רגע, אם אני עוקב אחריך נכון, שלמה נגדימון, אתה מדבר על מלחמה, תחרות בין ארכיון צה"ל לבין גנזך המדינה? אני חושב, מכיוון שאני צרכן ותיק מאוד, גם בגנזך המדינה וגם בארכיון צה"ל, לא אומר קמצנות, החסכנות בחשיפה היא עד כדי מחנק, ופתאום צונמי כזה מארכיון הזה ומארכיון הזה, דברים שאתמול שלשום ביקשנו אותם לעבודת מחקר, ואמרו הפזם שלהם, הזמן של השחרור של החומר עוד לא הגיע, פתאום נותנים לך אותו בנדבנות בלתי רגילה. אז רגע, עוד שאלה בעניין הזה, כי הסקרנות מוציאה אותי כאן מדעתי. אין ועדה שמינתה הממשלה של היסטוריונים ואנשי צבא שיושבת על המדוכה כמו
המשרד, מה שנקרא The Right for Free Information של, של קונגרס ארצות הברית, שקובעת זה וזה וזה ניתן לשחרר, תשחררו. לא, אני לא יודע מי, יש ועדה פנימית שלהם, שהם מחליטים, יש שם אפליות ויש שם גורמים שמקבלים חומרים כאילו לעבודות פנימיות שלהם, ואחר כך הם מוצאים את זה כספרים, מקבלים את הצנזורה. יכול להיות מקרה של חוקר שיקבל חומר ואתה לא תקבל? כן, בהחלט, היו דברים כאלה, והם מודים שהיו דברים כאלה, ויש דברים כאלה. פתאום חומרים שהם סודיים לחלוטין, אתה יודע, באחרונה, בשנת 2010, העריכו את הטווח הזמן של שחרור חומרים מודיעיניים מ-50 ל-70 שנה. רבין בזמנו כראש ממשלה החליט על 50 שנה, העריכו את זה עכשיו על 70 שנה. אתה יושב, אתה מבקש, אני חוקר מורשה למשל, אני מבקש חומרים מסוימים, אני מגדיר אותם לעבודות שהן עוברות אחר כך את כל התהליך, אם צריך זה ביטחון שדה, אם צריך זה צנזורה, אומרים לא, אי אפשר, ובד בבד תוך חודש ימים או חודשיים, פתאום כל החומר הזה יוצא בספר בקריחה קשה. אתה יכול לנחש למה? מדיניות שלהם, זה לא, הם מודים לי, יש לקונה אצלנו, הם אומרים לזה, פנים אל פנים הם אומרים, יש לקונה אצלנו, אבל בסדר, זה המצב. על שקיפות אפשר לשקול. אני העליתי את הנושא בפני מבקר המדינה, והחומר נמצא בפניו. אז זה דבר אחד, אבל אני רוצה לתת אולי שני סיפורים קצרים, לדעתי הם מעניינים מאוד. אני לפני כשנה פניתי לוועדת השרים ליתרים, לפתוח חומר שקשור בדוד בן גוריון באפריל 48, אין לנו את מדינת ישראל. סגרו לי את זה עכשיו בערך לעוד 4 שנים, וכתוב בהחלטה מחשש של פגיעה ביחסי החוץ של ישראל. אתה יודע מה זה ביידיש? ניש גישטויגן, ניש גיפלויגן. לא היה, לא היה, ולא אני אומר את זה באחריות. דבר שני, תסתכל על, על המצב האבסורדי שלפני שבועיים היה דיון של ועדת השרים לביטחון בנוגע של איראן, אז תוך 24 שעות החומר הזה היה בעיתון. וחומרים משנת 48-950 רק עכשיו הועברו מאמן לארכיון צה"ל. זה מעורר המון תהיות ושאלות. ללא ספק. אז העד הבא שלנו יהיה אפרים הלוי. אז אפרים הלוי, שלום לך. בואו נתחיל בזה. שלום, וגמר חתימה טובה. וגמר חתימה טובה, אנחנו נגיד את זה עוד לקראת סוף השעה. בינתיים אני רוצה להציג אותך ואת מעלליך לציבור המאזינים. בשנים 70-74, אפרים הלוי היה נציג המוסד לביטחון המדינה בוושינגטון. זה האיש שדרכו עברה התקשורת המכרעת בין וושינגטון לירושלים, דרכו. וכמו שדיברנו על כך בשיחת הטלפון המקדימה, הוא, אני מדייק שאני אומר אפרים הלוי, שאתה העד האחרון לאותם... כן, מאותה תקופה לצערי לא שרדו הדמויות המרכזיות שהיו אז בשגרירות, השגריר שמחה דיני זיכרונו לברכה, סגנו הציר מרדכי שלו זיכרונו לברכה, נספח צה"ל מוטה גור שלימים היה רמטכ"ל, ואנוכי, אנחנו היינו... ייבדל לחיים ארוכים. זה אני אומר. אתה תרדיל אותי, כן, אני לא רוצה להטיל את עצמי. מכל מקום, זה היה בעצם הצוות שעסק בנושאים הרגישים בתקופת מלחמת יום הכיפורים. אז לפני שאתה ממשיך, אני רוצה עוד להמשיך ולהציג אותך. ב-1998 אפרים הלוי התמנה לראש המוסד. עכשיו, דבר שאנחנו נתייחס אליו בהמשך, אבל איפשהו, in the back of your mind, כדאי שתשמע אותו, אתה בין הדברים שכתבת, כתבת על מקומה של קהיליית המודיעין בעיצוב החלופות האסטרטגיות של ישראל. אנחנו נתייחס לזה יותר מאוחר. בשלב זה אני רוצה, כאילו שלב השאלה הזה, לשאול אותך את מה ששאלתי את שלמה נקדימון. על מה הייתה הסערה בימים האחרונים? אני חושב שיש פה אי הבנה יסודית שהשתרשה לאורך השנים לגבי תפקידה של קהילת המודיעין בעיצוב החלופות האסטרטגיות המבצעיות של מדינת ישראל. התפקיד של קהילת המודיעין היא א', כמובן להביא מודיעין, מודיעין גולמי, אחר כך גם לבצע הערכת מצב על האויב או על שחקנים אחרים בזירה,
וכמובן גם לשמש עד כמה שזה אפשר במקומות מסוימים ובתנאים מסוימים ככלי של הדרג המדיני לבצע מגעים חשאיים ופעולות חשאיות שנועדו לקדם את האינטרסים של מדינת ישראל. מה אין כאן בתוך הרשימה הזאת? אין זה תפקידה של קהילת המודיעין לעצב את החלופות האסטרטגיות של מדינת ישראל. התפקיד של מעריך המודיעין היא לומר בכל, לגבי כל חלופה שנדונה, כיצד זה ישפיע על השחקנים, על האויבים, על דרך ההתנהלות של גורמים שונים. אבל אין זה תפקידה של קהילת המודיעין להציע מה לעשות במצב כלשהו. זה קו שאסור לעבור אותו, עברו אותו הרבה פעמים, גם אני עברתי אותו בתקופות שונות, בתפקידיי השונים, אבל זו חלק מהמכשלה, כי הדרך שבה נהגו דרגים מדיניים לדורותיהם היה בעצם להעביר את הכדור לדרג המודיעיני, שהוא ימליץ מה לעשות ואיך לעשות, ואם חלילה הייתה תקלה, אז ברור שהתקלה הייתה לחשבון ובאשמת המציע. זה דבר שהוא לא נכון. החלופות האסטרטגיות צריכות להיות מעוצבות על ידי הדרג המדיני, קרי הממשלה וראש הממשלה, והם לבדם נושאים באחריות להחלטות שהן מקבלות בעניין הזה, ולא קהילת המודיעין. אפרים הלוי, מבין השורות אני שומע אי שביעות רצון, אי נחת ממה שהתפרסם בימים האחרונים. אתה לא בדיוק מאושר מהכיסוי העיתונאי. לא, אני לא מאושר. אני רוצה להזכיר בהקשר זה שכאשר המסקנות של ועדת הקרנת הובאו בפני הממשלה, מסקנות הביניים, אשר קבעו בין היתר צעדים ומהלכים שנגעו לאנשים כמו הרמטכ"ל דדו, זיכרונו לברכה, כמו ייבדל לחיים ארוכים אלי זעירא ואחרים, והדבר הזה הובא להצבעה בממשלה, היה שר אחד בלבד שהצביע נגד קבלת המסקנות. הוא נימק את עמדתו, וזה היה שר שהצטרף זמן קצר לפני כן לממשלה. הוא לא היה חבר ממשלה בזמן מלחמת יום הכיפורים, שלא כמו כל יתר השרים. זה היה יצחק רבין זכרונו לברכה. שר העבודה. הוא היה שר העבודה, והוא אמר שלא מתקבל על הדעת ובלתי אפשרי שמסקנות כאלה יעמדו מבלי שמטפלים בדרג המדיני. הוא המשיך ואמר, כתוצאה מהמצב שנוצר, אילו אני, יצחק רבין, הייתי רמטכ"ל, אני הייתי מפרש את החלטות אגרנט כהחלטה שאומרת אני נושא לבדי באחריות למה שקורה. ואם אני נושא באחריות למה שקורה לבדי, אני גם בעל הסמכות לקבוע מה תעשה מדינת ישראל בכל מצב נתון. כי סמכות ואחריות נולדו יחדיו, הולכים יחדיו. ואני חושב שההיבט הזה, שהוא כל כך מרכזי וכל כך משמעותי, כפי שהיה אז, אם מותר לי לומר מאז ועד היום, כולל היום, הוא היבט שיש בו משמעויות מרחיקות לכת לגבי איך מדינת ישראל תתנהל מעטה והלאה. עולה מכאן שהמאמרים שהופיעו בעיתונים, אני לא רוצה לנקוב בשמות העיתונים, היו חובבניים במקרה הטוב, הפרשנות שהייתה שם. טוב, כל עיתונאי ויכולותיו, יש לנו הרבה מומחים בקרב העיתונות למודיעין, חלקם מומחים מטעם עצמם. אני לא רוצה להבהיר על כתב זה או על פרשן זה, אבל צריך מאוד להיזהר בדברים הללו. אני ראיתי איך התייחסו למשל לשיחה שהתנהלה בין עוזר ראש המוסד פרדי עיני ובין ראש המוסד צבי זמיר. עסקו בזה בצורה רכילותית, בצורה משפילה, בצורה שיש בה כדי להטיל דופי גם באיש פרדי עיני וגם בראש המוסד, שכן הבין או לא הבין, או הלך לישון או לא הלך לישון, או נחר או לא נחר. נחר או לא נחר, אני חושב שזה זול, זה נמוך, זה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. מדובר באדם צבי זמיר, איש רב זכויות, לוחם מלחמת עצמאות, מפקד במלחמת עצמאות, מראשי המפקדים בצהל משך תקופה ארוכה. לא ככה צריך להציג אדם ולהתגולל עליו ולהתגולל על עוזרו כשמדווחים על איזו שיחה שהייתה ביניהם, שכמוה יכולה להתנהל אגב בין כל כתב שדיווח על כך לבין האורך שלו. ולא פעם הכתב לא מבין את האורך,
והעורך לא מבין את הכתב. העד הבא שלנו הוא פרופסור אורי בר יוסף. פרופסור בר יוסף, שלום לך. שלום וברכה. פרופסור בר יוסף הוא מן החוג למדע המדינה באוניברסיטת חיפה, וגם הוא כתב שורה ארוכה של ספרים בנושאים שונים, ביטחון ישראל. אני רוצה להזכיר רק שניים שהם חשובים לענייננו. ספרו הידוע, הצופה שנרדם, הוצאת זמורה ביטן, 2001, זאת אומרת, ספר בן 11 שנה, שמספר למעשה את הסיפור של סבירות נמוכה ולא מוכנים וכל היתר. ספר מרתק. ספר אחר שראה אור לפני שנה של פרופסור אורי בר יוסף הוא המלאך, גם כן בהוצאת כנרת זמורה ביטן, והוא עוסק בסיפור של הסוכן ששמו נתגלה מרואן אשרף, שספק התאבד, ספק נרצח בלונדון. אינני רוצה להיכנס לכל העניין הזה. אנחנו בשלב השאלה הזהה, ואתה כמובן תרגיש חופשי לומר מה שאתה רוצה. פרופסור בר יוסף, המהומה העיתונאית, אתה רוצה להגיב עליה? כן, אני אתייחס לזה מזווית שאולי אפרים סיים בה, ואני רוצה קצת להרחיב בה בכל זאת. ארכיון צה"ל הוציא למעלה מ-800 עמודים של עדויות של כמה עדי מפתח בוועדת אגרנט, ומי שמתווך בין העדויות האלה לציבור הרחב זה עיתונאים, ואנחנו צריכים לסמוך על המילה שלהם, כי הם אלה שקוראים את העדויות, כי לצערנו ארכיון צה"ל לא פתח אותן בפני הציבור הרחב, לא העלה את זה לאתר או משהו כזה, שכל אחד יכול לקרוא את העדויות. ולכן אני הולך וקורא מה שאני קורא בעיתונים, והתוצאה בחלק מהמקרים היא בין מגוחכת למחרידה, כי ברור שהעיתונאים לא מבינים בנקודות קריטיות על מה מדובר. מקרה אחד כזה זה הסיפור שעשה כותרות לפחות בידיעות אחרונות לגבי צביקה זמיר, שיושב באוגוסט 1973, כחודשיים לפני המלחמה, ומסביר לגולדה מאיר שהמצרים קיבלו טילי סקאד נושאי ראשי חץ גרעיניים, אני רציתי לומר לך, פרופסור בר יוסף, למען הגילוי הנאות, שצבי זמיר כעת על קו הטלפון ומאזין למה שאתה אומר, והוא מיד יגיב. בסדר, אני מניח שלצבי זמיר ולי לא יהיה חילוקי דעות בעניין הזה. הנקודה היא שצביקה זמיר מתאר לגולדה מאיר שהגיעו, מסביר לגולדה מאיר שהגיעו טילי סקאד למצרים. אנחנו יודעים כבר ממאי שצריכים להגיע טילי סקאד למצרים, וטילי הסקאד הם חשובים כי זה חלק מהתפיסה, מהקונספציה הידועה באיזה תנאים המצרים יכולים לצאת למלחמה, וטילי סקאד הם חלק מהתנאים האלה. המעט מאוד שאני יודע, טילי סקאד הם פיתוח של ה-V2 במלחמת העולם השנייה, טילים פרימיטיביים, הם מסוגלים לשאת ראשי, היו מסוגלים לשאת ראשי חץ גרעיניים? הם מסוגלים לשאת ראשי חץ גרעיניים, ובצבא הסובייטי הם נושאים ראשי חץ גרעיניים, ונושאים ראשי חץ כימיים, ונושאים ראשי חץ של חומר נפץ קונבנציונלי, אין ויכוח על זה. אבל כשצביקה זמיר אומר לגולדה מאיר, הם מסוגלים לשאת, או הם נושאים ראשי נפץ גרעיניים, הכוונה שלו היא לא שהסובייטים הביאו למצרים טילים נושאי ראשי חץ גרעיניים. כי אם הוא היה אומר לדבר כזה, והיו סוברים פה דבר כזה, המדינה הייתה מתפוצצת כבר. תראה מה הולך עכשיו, עם האפשרות של האיראנים יהיה עוד כמה שנים ראשי חץ גרעיניים, כן? אז תאר לך שבמצרים ערב מלחמה יש ראשי חץ גרעיניים. כמובן שהוא לא מתכוון לזה, אלא של הטילים האלה יש פוטנציאל. עכשיו לוקח הפרשן הכתב בידיעות אחרונות, ועושה מזה גילוי כאילו הסובייטים הציבו במצרים טילים עם ראשי חץ גרעיניים, זה פשוט לא רציני. וכאשר הוא מצרף את זה לסיפור של שלהי המלחמה, שגם היה חשש שבסופו של דבר יודעים שלא קרה שם שום דבר, עוד פעם, שהסובייטים הציבו ראשי חץ גרעיניים, גם זה סיפור שהתברר שאין בו שום דבר, מעולם הסובייטים לא הציבו במצרים ראשי חץ גרעיניים. נקודה. נקודה, נקודה. אבל כשכותבים את זה בעיתון מאוד מכובד, זה מקבל נופך אחר לגמרי. דוגמה נוספת. יושב עיתונאי וכותב בהארץ, עיתונאית אולי, שבראשון לאוקטובר אשרף מרואן העביר התראה על כך שעומדת להיות מלחמה. לא היו דברים מעולם, אכן הגיעה התראה ב-30 בספטמבר, לא בראשון באוקטובר.
אבל ההתראה לא הגיעה מאשרף מרואן, אלא ממקור אחר לגמרי, ואשרף מרואן לא השתמש במכשרי קשר וכל מיני דברים כאלה. ומפה לשם יש פה איזה שהם דברים מסובכים, תסבוכות כאלה וטעויות כאלה, שמעידות על כך שמי שמשמש כמתווך בין החומר שארכיון המדינה משחרר לבין הציבור הישראלי, הוא פשוט לא יודע תמיד, לפעמים הוא לא יודע מה מדובר. מה שמחזיר אותי לשאלת הבסיס, אין ועדה שהממשלה מינתה שיש לה שקיפות ויש לה גישה לציבור ויש לה ציבור גישה אליה, שמורכבת מאנשי צבא והיסטוריונים, שיושבת כמו ועדת הזכות למידע חופשי של קונגרס ארצות הברית. כן, אפרים הלוי, אני רואה שאתה רוצה להגיב על זה. אני קראתי בשבוע האחרון שקיימת ועדה בראשותו של שופט בית המשפט לעליון לשעבר יצחק אנגלאוט, שהיא ישבה ועסקה בעניין של שחרור החומרים של ועדת הגרנט. אני לא יודע עד כמה שזה מבוסס, עד כמה שזה מוסמך, אבל אם יש ועדה כזאת, אז הוועדה הזאת היא זו שצריכה לקבל החלטות, ואם ארכיונים כאלה ואחרים פעלו שלא על דעת הוועדה הזאת, אז יש פה נושא שראוי להיפתק. טוב, עכשיו אני רוצה לעבור לקו הטלפון, כמו שאמרתי לכם, צבי זמיר, שלום לך. שלום. שלום, שלום. צבי זמיר, אלוף פיקוד הדרום ב-1962-65, כפי ששמענו מאפרים הלוי, היה לוחם בפלמ"ח ב-48, מפקד גדוד, כן. ראש המוסד בשנים 1968-1974. כתב ספר שיצא לאור בהוצאת כנרת זמורה ביטן בשנה שעברה, בעיניים פקוחות, שמספר את כל הסיפור הזה, כולל הוויכוחים לגבי הסבירות הנמוכה ועוד ועוד. אז קודם כל, צבי זמיר, יש לך את זכות התגובה על הדברים ששמענו והדברים שהתפרסמו בעיתונות. בבקשה. אני רק רוצה לומר ששאל אותי אורי אם הייתה ידיעה של טילי סקאד עם ראשי חץ גרעיניים, אז אני לא מכיר ידיעה כזאת. אני לא יודע שכך זה היה. הגיעו טילי סקאד, אבל עם ראשי נפץ רגילים. זה לא היה, והוא יצדק בזה, אז אם אתם רוצים, אם הם חוזרים אליי, אז הוא דעתי. תראה, אני רוצה לפתוח בדבר שהוא יסביר את התהייה שלי על איך כל הדבר הזה יתארגן. ואני משאיר לכם אחר כך את היכולת להסיק מסקנות אישיות, אני את המסקנות שלי אנצור בליבי. אני מניח שהפרוטוקול של ועדת הגרנט שעוסק מסכם את המוסד במלחמת יום הכיפורים הגיע בשלמות, הופץ בשלמות על ידי אחד מהארכיונים. וראו איזה פלא, מהארכיון הזה הוציאו שני סעיפים שעליהם ועדת גרנט אמרה, הייתה לה ביקורת על ההתנהגות של המוסד. האחד לזה שלפני יציאתי לפגישה עם אשרף מרואן, לא דאגתי להודיע לראש הממשלה שאני יוצא למטרה הזאת. ודבר שני, נוגע לידיעה על ההגעה של אשרף מרואן למדינת ישראל בראשון לחודש. זה אומר, ערבבו פה את אשרף מרואן בשני מקומות. הוא גם היה בראשון לחודש, וזה אין לזה שחר, אולי, אני לא יודע, אולי הוא ביקר במערכת של הארץ, ונכנס לארץ למדינת ישראל באופן סודי. אבל למיטב ידיעתי הוא לא היה פה, ומי שהיה פה היה אחר, שאני אחזור אליו תכף, והוא היה פה בין, ו, ו, ו,
ואני ראיתי אותו בלונדון, והוא התקשר ברביעי, בין הרביעי לחמישי באוקטובר. עכשיו, הידיעה שנוגעת לראשון לחודש, היא זו ידיעה שהגיעה ממקור, פה אני רוצה להגיד איזה דבר כדי שתדעו. אנחנו העברנו בהסכמה של אמן, למורת רוחם, אבל בהסכמה של אמן לא עשינו שום הפרה של המשמעת, ידיעות שהיה להם ערך פוליטי או אסטרטגי, העברנו לראש הממשלה, וממנה זה הגיע גם לשר הביטחון, ואולי לעוד מישהו בקבינט. אלה ידיעות שראיתי חשיבות, שראש הממשלה תקרא את הידיעה הגולמית, כי היא יכולה להבין בה מעבר למה שאני יכול להסביר. אבל, אפלא ופלא, מי אני לא יודע מה להגיד, ערך את החומר, קיבל את החומר, הפיץ את החומר, אין לי מושג מי זה. מתוך הידיעה הכללית, הוא לקח את שתי הנושאים האלה, שבהם הייתה לראש הממשלה ביקורת. אבל את יתר חלקי הפרוטוקול, עם הערכת ועדת אגרנט על עבודת המוסד, הוא לא עשה. אז תרשו לי, אני אקרא לכם קטע מזה, בשביל שתבינו את הבונה פידה של האנשים שעסקו בזה. אבל אלוף זמיר, הקטע הוא קצר, אני מבין. קצר מאוד. בבקשה. ואני קורא לכם כדי שתנחשו מי יכול היה לעשות את זה. מדוע לא מצאו לנכון לפרסם גם את סיכום הוועדה לגבי שתי עדויות אלו? ואני מסיים. המוסד, מי החליט מתי ומה לפרסם ולמה דווקא את זה לשים את המוסד ואני בראשו על הכוונת? אני כעת קורא מה שאמרה הוועדה. אנו מציינים לטובה את תרומתו החשובה של המוסד באיסוף מידע חיוני ביותר לשלום המדינה. כאן אנו רואים מקום להוסיף כי שתי הטעויות בשיקול דעת שעליהן הצבענו במספח זה, הן מסוג הטעויות שאפשרות לטעות בהן טבוע במהות. במהות הפעילות שהמוסד וראש המוסד עוסק בו ואין בו כדי לדגום פגימה של ממש בהתרשמותנו החיובית מעבודתם על פי כל כללי הראיות שהובאו לפנינו. זה הוא אומר זה הוא משבח את המוסד, מהלכים של המוסד בתחילת אוקטובר. אלוף זמיר, בוא ניגש עכשיו לשלב הסיכומים. הנקודה מתבהרת. אני מבין שיש לך בטן מלאה על כל הכיסוי הזה. את המסקנות האישיות אתה אומר, אתה שומר לעצמך. מה היית מבקש שהשידור הצנוע הזה ישאיר אחריו בקרב קהל המאזינים הרחב? אני הייתי לא מבקש, אלא דורש שהעניין הזה יחקר. כאלה אני יכול להגיד לכם, שיש לי חברים ששקלו את ילדיהם במלחמה הזאת, והם צלצלו אליי, ואמרו, צביקה, יכול להיות שאתה בשביעי לחודש כבר קיבלת ידיעה למלחמה ולא הפצת אותה? זה מה שהם אומרים. תיקח את המעגל הזה שהארץ צייר, ואני אקרא לך. בשני לאוקטובר, לאחר שנשאל פעמיים על ידי אנשי המוסד אם כוונתם לתרגיל או למלחמה, משיב מרואן בבירור, הכוונה היא לתקוף. הוא לא היה פה, אבל זה הוא משיב להארץ, כן. בדרך הסוכן של הארץ שמקיים קשר איתו. סעיף 7. אבל אלוף זמיר, אנחנו מאוד נתקשה לעמוד בלוח הזמנים כאן בשידור, אם נתחיל לצטט. בוא, כן. אם כך יפורסם חומר מהארכיונים, אז מוטב לגנוז את החומר. יש מי שיעשה בו שימוש רע, ויש מי שפרסם את זה ופגע בהורי חללים, וזה לא מעניין אותו.
מה שעניין אותו זה לחשוף את המוסד שהוא קיבל הערות וכדומה. טוב, אז אין לי מה לומר. אלה הן העובדות, וחבל שזה כך. חבל מאוד, אנחנו אבל... אני הכרתי את זה כבר, ויכול שזה יחזור, כי יש מי שנהנה מהעניין הזה. אנחנו מקווים מאוד שזה לא יחזור, אנחנו משתדלים אולי... אולי חלק מהנוכחים שם יודעים. אנחנו בדיוק על זה נדבר. אני בשלב זה רוצה לאחל לך, אלוף זמיר, בריאות טובה לך. אגב, אני עכשיו לא הולך לישון, אפרופו זה. אתה לא הולך לישון. כי אני ממשיך להאזין לטלפון. בסדר גמור. אבל זה לא מפריע לנו להגיד לך גמר. אבל אני לא ישנתי. לא מפריע לנו להגיד לך גמר חתימה טובה. חתימה טובה. שלום, שלום. מה אני אגיד לכם? אתה רוצה להגיב שלמה נגדימון, ואחרי כך אני רואה את פרופסור יוסף. קודם כל, אין ספק, אחרי ששמענו את אלוף זמיר ואת החברים האחרים פה באולפן, שהצונמי הזה של המידע שארכיון צה"ל הפיץ, מכיוון שהוא חלקי, אז זה גורם עוד יותר לעיוות של כל התמונה. אבל לדעתי יש נושא שהוא קשה לי כאזרח המדינה, לא כחוקר ולא כעיתונאי, אלא כאב לילדים, ואדם שנולד במדינה וצמח איתה ואוהב אותה. איך זה ייתכן שקודקודי מודיעין, ראשי מערכת הביטחון המודיעינית במדינת ישראל, א', חושפים את שמו של מי שמכונה גדול המרגלים שהיו אי פעם למדינת ישראל, חושפים אותו, נותנים לו פרסום, מתווכחים עליו בפומבי, ופה היה ויכוח פומבי בין אלי זעירה, שהוא לפי השופט אור, לפי פסק הבוררות שלו, שם עליו אצבע מאשימה. וגם מופיע בסיפור של צבי זמיר. כן, שהוא היה מדליף. ודבר שני, אני רוצה אולי לקרוא קטע מדיון שלוש שורות. בסדר. מדיון בממשלה ביום הראשון, ההתפעלות שהייתה מאותו מקור ששמו לא הוזכר כמובן, מפיה של גברת של ראש הממשלה גולדה מאיר, והיא אומרת ככה, זה יום למחת פריצת המלחמה, שבעה באוקטובר. שבעה באוקטובר. היא אומרת ככה לשרים, במקרה בנס הגיע אלינו הידיעה המקור הזה, הכוונה לאשרף. יכול להיות שבכלל, יכול היה בכלל, זו העברית שלה, יכול היה בכלל לא לבוא אלינו. כעבור 100 שנה, היא אומרת ב-73, אפשר יהיה לספר שבכל זאת ידענו, וכמה זה פנטסטי שבכל זאת קיבלנו את ההתראה הזאת. זה ציטוט מהפרוטוקול, מדבריה של ראש הממשלה. ואתה מבין ממנו מה? בוא בשפה יותר. שזה היה קודש הקודשים, קודש הקודשים, והנה כמה שנים אחרי זה, בגלל סערת רוחות ורגשות, תכנה את זה מה שאתה תכנה את זה. ראש אמ"ן אלי זעירה וראש המוסד צביקה זמיר מתמקחים עליו בפומבי, במיקרופונים פתוחים ואיפה לא. פה אני רוצה להגיד, אגב, שהצונמי הבא שהולך לבוא עלינו, אני לא יודע מתי, אני מניח יום כיפורים הבא, זה הפרוטוקולים של ישיבות הממשלה ביום הכיפורים. כי הם מכינים אותם. גם זו בעיה, זו בעיה גדולה. פרופסור בר יוסף. כמה נקודות של לעשות צדק להיסטוריה בכל זאת. אחת, מי שהדליף את השם של אשרף מרואן לא היה צביקה זמיר, והוא התייחס לזה לראשונה רק אחרי שהשם כבר יצא לאור. נכון. ולכן, אז אפשר להתווכח אם הוא כפול או לא כפול, אבל באמת לא הייתי לוקח את הסיפור רק לוויכוח הזה, אלא אני חושב שמדובר פה בפעולה שהיא חריגה, אני לא שמעתי על איזשהו ראש מודיעין בהיסטוריה שהדליף את השם של הסוכן הכי טוב שלו, ובכך בעצם אולי בלי שהוא התכוון לזה הביא למותו. זה חסר תקדים לחלוטין. נקודה שנייה לגבי מה שדובר קודם, הידיעה של ה-30 בספטמבר, 1 באוקטובר. הטעות שבהתייחסות התקשורתית אליה היא כפולה. אחד, זה לא אשרף מרואן. 2, המוסד כן דיווח לראש הממשלה, או למלא מקום ראש הממשלה, על הידיעה הזאת. זה יגאל אלון, אלי מזרחי, שהיה הרלש של גולדה מאיר, מספר שהעיר אותו ראש קצין מהמוסד, הביא לו את הידיעה הזאת, הוא הביא אותה ליגאל אלון. יגאל אלון הסתכל על זה ואמר, אבל אמן חושב אחרת.
ובזה תם הסיפור, ולכן ישראל ליאור בעדות שלו לא ידע את זה אולי, כי הוא היה עם גולדה מאיר בווינה בכלל. הוא היה מנהל לשכתה, כן. היה, לא, ישראל ליאור היה המזכיר הצבאי, אבל הוא היה עם גולדה מאיר בווינה, הוא לא ידע את זה בכלל, לכן כל העדות שלו בעצם לא שווה פשוט דבר. ברור. טוב, אני רוצה להעלות לשידור את העד הבא שלנו, והוא האלוף שלמה גזית. האלוף גזית, שלום לך. שלום וברכה, חתימה טובה. חתימה טובה. קודם כל נרשה לי להציג אותך למאזינים, האלוף שלמה גזית, איש הפלמ"ח, לוחם ב-48. כל המלחמות, אני מקצר מאוד מפני שלספר את כל מה שעשית ייקח הרבה זמן, אבל הנקודות עיקריות, ב-1967 הוא מונה ליושב ראש ועדת התאום הביטחוני-מדיני בשטחים, במלחמת יום הכיפורים, ואחריה הוא היה דובר על של גם של צה"ל, גם של מערכת הביטחון, הוא זה שלמעשה ניהל את התקשורת הפנימית והחיצונית כאן בתוך המדינה, ואחרי המלחמה הוא היה נשיא אוניברסיטת בן גוריון, עמד בראש הסוכנות היהודית, ועוד ועוד ועוד. היה ראש אמ"ן. ראש אמ"ן? הוא היה ראש אמ"ן, הוא החליף את אלוף זעירא כראש אמ"ן ב-74. ב-1974 עד 1979. אכן, את ההערה הזאת הוסיף אפרים הלוי שיושב באולפן. עכשיו, אלוף גזית, אתה רוצה להעיר קודם כל על עניין המהומה התקשורתית, מה היה שם, האם אפשר היה אולי אחרת? אני מצטער, אני נכנסתי רק עכשיו לשידור, אני לא יודע על איזה מהומה תקשורתית אתם מדברים. זה... טוב, אנחנו... תגידי רק במשפט אחד, אז אני אתייחס. כן, אנחנו מדברים על מה שהיה בתקשורת בעניין ועידת הגרנט, ועדת הגרנט. אתה מדבר עכשיו למהומה התקשורתית החדשה עכשיו. נכון. ספרו של יגאל קיפניס. בין היתר, כן, אבל גם כמה שנכתב. תראה, קודם כל התקשורת אוהבת לעשות מהומה כמעט בכל יום, מחפשת לה את הנושא התורן, ועושה ממנה מהומה יומיים עד שיש נושא תורן חדש. אז הנושא התורן, דרך אגב, עכשיו זה לא מ-73 של הפסק הדין במשפטו של אהוד אולמרט. אבל לגופו של עניין, הספר של יגאל קיפניס, או אם תרצה, המסמכים שנחשפו, הם חושפים את המציאות של אותה תקופה, והם באים במידה רבה מאוד, הייתי אומר, בהפתעה, על פרטים שלא היו ידועים בציבור, והם בצדק זוכים לכותרות. אבל השאלה היא זו, וזוהי, אני חושב, אולי השאלה העיקרית. למה לא פותחים את כל המסמכים ומאפשרים לכל סליחה על המילה, לכל המוגלה הזאת, להתנקות מהפצע ולהבריא את עם ישראל, ולא להתחיל עם כל שנה הקרנבל המזוכיסטי הזה שבו אנחנו אוכלים את עצמנו? למה לא פותחים את הארכיונים? קודם כל, אני לא הכתובת. אני לא עוסק בפתיחת הארכיונים, ואין לי כל אחריות למוצא. אבל אתה ב-73, אתה ב-70... אבל, אם אתה שואל אותי, אני אינני תומך בפתיחה, נאמר, ללא כל ביקורת בארכיונים, גם בתום 40 שנה. אנחנו נוטים לשכוח שמדינת ישראל היא לא מדינה נורמלית. היא מדינה שהיא עדיין נמצאת במצב חירום ובאיום מלחמה פרמננטי, עם מערכת יחסים פוליטית רגישה ביותר בעולם, ולחפש לעצמנו צרות רק כדי לתת סטיספקציה לכתב זה או אחר, אני בהחלט לא תומך בך. אבל... זה לא אומר שלא צריך לפתוח את הארכיונים, אבל לעשות ביקורת ולומר, סעיף זה, נושא זה, נקודה זו, בשלב זה תישאר חסויה. כמה היית פותח? אם אתה שואל אותי, כן. 98%. 98% כן היית פותח. כן. אז אתה מבין, הולך צבי זמיר, כתב ספר, הוא סיפר לי, הוא בא אל הארכיונים, לא נותנים לו להיכנס לארכיונים. מונעים ממנו מסמכים, הרי זה דברים, אלה דברים לא נתפסים. צריך לשים סדר בדברים או לא?
אני לא יודע, אין לי תשובה לנושא. יש איפה ואיפה. כן, אפרים הלוי רוצה להעיר הערה, בבקשה איפה. בבקשה. שלום שלמה, אני חושב ש... אם תרשה לי להציע לך, אני חושב שהיה חשוב לשמוע את דבריך בסוגיות עצמם ולא בסוגיות הסובבות את העניינים המרכזיים. ועל פי דעתי השאלה הגדולה היא למה הערכת המודיעין ערב מלחמת יום כיפור הייתה כפי שהיא. זה הדבר לפי דעתי המרכזי כאן, ולא הוויכוחים האחרים שהם חשובים לאנשים שונים, ואני מבין את תחושותיהם, אבל זאת היא השאלה. ולי יש דעה משלי, אבל אני לא רוצה להקדים אותך, ואני חושב שהיה חשוב לשמוע את דעתך. תראה, אני, אם אתה רוצה אותי, אם אני נדרש לנושא הזה, אני אגיב, הייתי אומר, בשתי רבות, במרכאות כפולות, רמה טקטית ורמה אסטרטגית. הרמה הטקטית היא השאלה של הקונספציה המפורסמת, השאלה של ידיעות שחזרו ובאו ואמרו שיש איום מלחמה ולא תהיה ולא פרצה מלחמה במועד, וזה נגמר בטעות טרגית נוראית שאפשר היה ככל הנראה להימנע ממנה, או לא להימנע, אלא היא הייתה נגמרת באופן הרבה יותר קל אילו אנחנו היינו נערכים יומיים שלושה מראש. ואני יכול לומר אפילו מניסיון אישי שלי, אני לא הייתי מעורב לחלוטין, לא היה לי שום מידע מודיעיני באותם ימים על מה שקורה, אבל ביום השישי, בחמישי לחודש, כששמעתי את התמונה, לא היה לי צל של ספק שאנחנו הולכים למלחמה. זכותי הייתה בכך שאני הייתי מנוטרל מכל המידע המודיעיני של אנשי הערכה. ראיתי רק את תמונת המצב. זה ברמה הטקטית. ישנה הרמה האסטרטגית, ואני רוצה לחזור במידה מסוימת לספר של יגאל קיפטיס, ולא מספיקים לדבר עכשיו אצלנו על מה שנקרא המחדל המדיני. לא היה מחדל מדיני, הייתה מדיניות מקובלת על כלל הציבור או כמעט כלל הציבור, מדיניות שכשלה לחלוטין, אבל זו מדיניות לגיטימית של ממשלה נבחרת. יותר מזה, אנחנו 4 שנים לאחר המלחמה הזו, היה ביקורו של סאדאת לממשלה אחרת, לראשותו של מר בגין, אבל צריך לזכור שאותו מר בגין ב-1970 פרש מממשלת האחדות, משום שחשב שהממשלה הזו היא פשרנית מדי, וטרנית מדי, ומוכנה לדון על תוכנית רוג'רס. הבעיה הייתה ברמה האסטרטגית של כלל הציבור, תפיסה עקומה מעוותת על נשענה על, אם תרצה, הניצחון הגדול של 67, והיה נדמה לנו שאנחנו ואפסי עוד יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים במזרח התיכון. וזה מה שגרם בעקיפין גם כן לאנשי המודיעין בהערכתם. כן, אפרים הלוי, אתה רוצה להגיב בקצרה? כן, אני חושב ששלמה נגע בזה בדרך מסוימת, אבל אני רוצה לומר משהו יותר רחב, כי אני ראיתי את זאת ממקום מושבי אז בוושינגטון. הבעיה בנושא המודיעיני, במישור המודיעיני, הייתה שמעולם לא הייתה למדינת ישראל כל כך הרבה מודיעין משובח ערב מלחמה, כמו מלחמת יום כיפור. והכלל או האמרה שאושר שמור לבעליו לרעתו, הוא מה שקרה כאן. היינו כל כך בטוחים על סמך הכיסוי הבלתי רגיל שהיה, גם של אמן, גם של המוסד, גם של השותפויות שהיו לנו ושהבנו במשך השנים עם ארצות הברית אחרי מלחמת ששת הימים, היינו משוכנעים שאנחנו יודעים הכל. זה דבר אחד. וכאשר אתה משוכנע שאתה יודע הכל, אז אין בעיה לפתח קונספציה, כי אתה יודע שאם הקונספציה משום מה תתערער, אתה תדע, כי לא יכול לקרות משהו שלא תדע אותו. זו בעיה מספר אחד. הבעיה השנייה הייתה, שמדינת ישראל עברה מהפך גדול מ-1967 עד 73. היא הפכה ממדינה במזרח התיכון למעצמה במזרח התיכון. הניצחון של מלחמת ששת הימים,
שדרגה והקפיצה את ישראל למעמד של מעצמה אזורית. שר הביטחון היום אומר שאנחנו המדינה הכי חזקה ברדיוס של 1,500 קילומטר. ולכן היינו בטוחים שאין שום סיכוי לשום מדינה ערבית לתקוף אותנו, והיא לא תעז לתקוף אותנו. ובאותו חמישי לחודש ששלמה דיבר עליו, שהוא היה בטוח שתהיה מלחמה, נפגשו לצהריים שר הביטחון אז משה דיין, ואלוף פיקוד המרכז אז רחבם זאבי, שניהם זיכרונם לברכה, לארוחת צהריים, נקרא לזה סעודה מפסקת, לצורך העניין. וגנדי הביע חששות שמה הולכת להיות מלחמה, ואיך זה ישפיע על הגזרה שהוא מופקד עליה, הגזרה המזרחית, והוא חשש שאין מוכנות מספקת. ומשה דיין אמר לו, אין לך מה לדאוג, אין שום סיכוי שהערבים יתקפו אותנו ויצליחו בעשר השנים הקרובות. אנחנו מובטחים לעשר שנים. היינו משוכנעים שכך, והאמריקאים היו משוכנעים שכך, ושכנענו את האמריקאים בכך. ומי שרוצה להבין לאשורו את מה שקרה ברמה האסטרטגית, חייב להביא את הדברים האלה בחשבון, והזמן איננו מאפשר לפתח מעבר לזה. שלמה גזית, אלוף גזית, מה היית רוצה שקהל המאזינים יבין, יקיש מהמסדר הזה הקצר? תראה, קודם כל אני רוצה הערה או תגובה קצרה לדבריו של אפרים. בוודאי. ראשית, תיקון טעות, גנדי לא היה אלוף פיקוד המרכז, הוא כבר היה אחרי שנטש את הפיקוד, יונה אפרת היה אלוף הפיקוד, אבל לא, זו עניין טכני, כן. זה באמת פרט טכני. הנקודה המכרעת, והיא עומדת מאחורי זה, לא רק איך ראו את הדברים באותה תקופה עם מודיעין, שבאמת היה מודיעין יוצא מן הכלל, היה ההרגשה שהצד, וזה הייתי אומר, בהשלמה לדבריו של אפרים, הביטחון העצמי שהצד הערבי לא יכול לעשות לנו שום דבר. אני הזכרתי את החמישי לחודש, בשישי לחודש, בבוקר, הייתי באותה ישיבת בוקר של שר הביטחון, ישב עם הרמטכ"ל בוויכוח על כמה מגייסים, שתי אוגדות מילואים או ארבעה. האווירה באותה פגישה הייתה של הרי אנחנו באמת נשבור להם את העצמות תוך שעות, תוך יום-יומיים. וכאשר דדו אמר, ובלבד שאתה אני אספיק גם לשבור לסורים את הראש, אז הלכו בדיחות על הנושא הזה באותו בוקר. דיין היה אגב הראשון שבשישי לחודש בערב הבין את גודל האסון, והוא הבין שהצד הערבי שאנחנו מתמודדים איתו בשישי לאוקטובר איננו הערבים שאיתם התמודדנו, כן, ביוני, כן. 97. טוב, אנחנו בדברים האלה נסתפק, אלוף שלמה גזית, אני מאחל לך גמר חתימה טובה, שנה טובה, הרבה בריאות, ותודה רבה לך על ההשתתפות במסדר הזה. כל טוב, ביי. כל טוב, ביי. פרופסור אורי בר יוסף, אתה רוצה להעיר הערה? כן, אני חושב שאחד הדברים שלא מבינים בתהליך המודיעיני שנמשך שנה לפני שהמלחמה פורצת, הוא שבעצם יש לנו פה שני תהליכים מודיעיניים שונים. אחד מתנהל במוסד, והוא נבנה בעיקר על מקורות אנוש כאלה ואחרים שמעבירים למוסד לא רק אשף מרואן, כי הוא כמובן הצ'מפיון שבחבורה, אבל מקורות טובים מאוד שמראים על כך שבמצרים הפסיקו לדבוק באותה קונספציה שאומרת שלא יוצאים למלחמה בלי שיש טילים ומטוסים, ומתכוננים לצאת למלחמה גם בלי זה, תוך שינוי בתוכניות המלחמה המצריות, כולל, דרך אגב, פירוט מלא של תוכנית המלחמה המצרית שבוצעה אחת לאחת במלחמה עצמה, ושאותה אנחנו יודעים לפחות מפברואר 1973. הערוץ השני זה הערוץ של אמן, שהוא המעריך הלאומי, שהוא זה ששומעים אותו אצל מקבלי ההחלטות, והוא מתעלם כמעט לחלוטין, או לחלוטין, מכל מה שהמוסד מעביר, ולא משלב את זה בערכות המודיעין שלו, אלא נותן שמה את, או ממשיך לדבוק בקונספציה שאומרת המצרים לא יצאו למלחמה, אלא אם כן יקרה א' וב'. הדברים האלה מגיעים לסיעה ממש בשישי באוקטובר, ב-4 בבוקר, כשמצד אחד
מרואן או צביקה זמיר מודיע מלחמה היום, וראש אמ"ן ממשיך לפקפק בזה גם כשהמלחמה כמעט פורצת. שלמה נקדימון, אתה מקבל את זכות הסיכום של המשדר הזה, אתם לא תאמינו כבר, עבור 55 דקות. אני הבנתי רב קשב לדברים של שלמה גבית, ואני שאלתי את עצמי, הוא דיבר על טווח הזמן של בין 67 ל-73, האופוריה, אנחנו מדינה גדולה וכו' וכו' וכו'. מה שמרתק לדעת, לא שמענו פה, אולי אפרים יכול לענות לשאלה הזו, לא היה אף אישיות אחד בולטת, לא בתחום הפוליטי, לא בתחום המדיני, לא בתחום הצבאי, שאמר, רבותיי, רגע, בואו נחשוב. היו כמה סיפורי ביניים, היה ראש המוסד מאיר עמית שהוזמן כאילו למצרים, עמד להיות איזשהו קשר, וראש הממשלה פסקה אותו. הצמרת המדינית ערב המלחמה הייתה עסוקה בדבר אחד, בחיבור מסמך שנקרא מסמך גלילי, כדי לרצות את משה דיין בנושא המדיני. וזה היה גם המודעות הבחירות, אני כבר מסיים, של יום שישי ערב המלחמה, שכתוב קו בר לב, זה הדבר שמחזיק את מדינת ישראל, וכמוהו לא היה ולא יהיה וכדומה וכדומה. אז האם הייתה פה איזושהי קהות חושים טוטלית גם של הצבא וגם של המדינאות? שאלה. כן, ב-20 שניות, אפרים הלוי, אתה זיהית שם איזושהי דמות שצעקה אחרת, ממש ב-20 שניות. אני לא זיהיתי דמות שצעקה אחרת, אבל אני לא בטוח שבאווירה ובנסיבות הייתה יכולה דמות כזאת לצעוק אחרת, כי זו הייתה תקופה אחרת, ימים אחרים, ואחד הדברים שאסור לעשות אותם, לשפוט את ההיסטוריה באמות מידה של ההווה. ואנחנו נוטים לזה הרבה מאוד, וזוהי טעות חמורה שיש בה גם מחירים, איננו מאפשר לפתח אותם. שלמה, ממש בחצי דקה, מה היית רוצה שיזכרו מהמשבר הזה? הדור הצעיר יותר. את מספר ההרוגים שיכול אולי היה להימנע, וזה חלק בלתי נפרד מהתקומה של מדינת ישראל, למרבה הצער. פרופסור בר יוסף, חצי מילה? חצי מילה, הספר באמת שהוציא עכשיו יגאל קיפניס, שמראה שמלחמת יום כיפור הייתה מלחמת ברירה, אפשר היה להימנע ממנה ולהשיג שלום יותר טוב אם היא לא הייתה מתקיימת. עד כאן הפעם, גבירותיי ורבותיי. תם ולא נשלם ולא יושלם בעתיד הנראה לעין. צר לנו על הזעם והכאב המוסיפים לבעבע, ואנו מבקשים את סליחת המשפחות השכולות על העדויות שהובאו כאן בתום לב ובסערת רגשות. תודה למשתתפי המשדר הקשה הזה על זמנם ועל נכונותם לחשוף עוד רובד מן הנטל הכבד הרובץ על כולנו. הפצע שממען להגליד בעקבות ועדת הגרנט, משדר מיוחד בעקבות העדויות שנחשפו בשבוע שעבר. ערך והביא לשידור גיל ליטמן ואימו בהפקה, יגאל בוטון וחד ואלמו. כאן באולפן, בתל אביב, היינו נורית אופיר, המפיקה, נתב השידור יבגני לזרוביץ' ואני יצחק כהן. שלום וגמר חתימה טובה. בכל לילה אני...